יום השואה, ובהתאם אני רוצה לפתוח בשיר כשהלב בוכה. כשהלב בוכה רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את הדממה. שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עשה שלא אבחן. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עשה שיגמר כי לא נותר בי כוח. שיר מאוד נוגע. היום הזה בכלל הוא יום לא פשוט בכלל, בהתחשב בהקשר גם לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה היום במדינה, והשואה, מיני שואה שחטפנו פה בעוטף עזה ב-7 לאוקטובר. אני רוצה להדליק נר זיכרון לזכר נרצחים בשואה, ולחבר את זה גם לזכר כל נרצחים מהמלחמה הארורה הזאת. לא פשוט בכלל, ואני מקווה שהבשורה שאנחנו מביאים יכולה באיזשהו מקום לנחם, או יש פה את המורכבות הזאת. בסוף המדינה הזאת קמה באיזשהו מקום כתגובה אותנטית מיידית לשואה, כאיזשהו מקלט, ודיברנו על זה גם לא מעט, והחזון של לאן המדינה הזאת הולכת, אם הוא נשאר כמקלט ללא איזשהו חזון של זהות וחירות ומשמעות שאנחנו מדברים עליו, החשש הגדול הוא שאנחנו עלולים לחוות עוד הרבה אסונות לא פשוטים. אני רוצה להקריא, לפני שנתחיל את הפרק שלנו היום במצע, במילים של דוניה רוזן. דוניה רוזן היא כתבה יומן שהתיעוד שלו הגיע ליד ושם, והיא אומרת ככה: רוצה אני לבקשכם שלא תשכחו את המתים. רוצה אני להתחנן לפניכם ולבקשכם בכל לשון של בקשה שתנקמו את נקמתנו, שתיקחו נקם באותם הפושעים שידם האכזרית הוציאה אותנו מן החיים. רוצה אני שתקימו יד לנו, מצבה שתגיע עד לשמיים, ציון שיראה אותו העולם כולו, פסל לא משיש ולא מאבן, אלא ממעשים טובים. כי מאמינה אני באמונה שלמה, שרק מצבה כזאת עשויה להבטיח לכם ולילדיכם עתיד טוב יותר. ואז לא ישוב אותו רשע שהשתלט על העולם והפך את החיים לגיהנום. מאוד מאוד מתחבר למילים האלה. ביקרתי היום באנדרטת עמודי האש ביער הקדושים.
יש שם שני עמודים, מעבר מהשואה לתקומה וכל הסיפור המטלטל שהעם שלנו עבר ב-80-90 שנה האחרונות. חזון העצמות היבשות שבא ונרקם לנו מול העיניים בצורה מופלאה, אין דרך אחרת להגיד את זה. ואנחנו נמצאים היום במצב שבו השאיפה שלנו חייבת להיות לשנות את הכיוון. מחזון של מקלט מאימי השואה, למשהו נשגב יותר, למשהו עמוק יותר, למשהו אמיתי יותר, שמובא בעיניי בצורה הכי טובה בספר שאנחנו קוראים, מדינת ישראל הוראות הפעלה. אנחנו בפרק החמישי, היום אנחנו עוסקים בתוכנית הכלכלית. זה לא יום רגיל, והתלבטתי אם להמשיך כרגיל, אבל החלטתי בכל זאת שעם כל הקושי ועם כל הכאב שהיום הזה מביא איתו, להמשיך בכל זאת. בשם הפעולה, בשם ההבנה שאנחנו צריכים לשנות פאזה, בשם ההבנה שהגיע הזמן לשנות חזון, או לפחות לכתוב חזון, או להכיל על עצמנו את החזון הזה, שהוא מעבר למקלט. ואנחנו נתחיל היום עם התוכנית הכלכלית של מפלגת זהות. קווי יסוד לתוכנית הכלכלית. במשך 3 העשורים הראשונים לקיומה של מדינת ישראל, כלכלתה הייתה סוציאליסטית וריכוזית. רק בעשור הרביעי לקיומה התחילו תהליכי ליברליזציה נרחבים במשק, כשבמקביל החלה צמיחה כלכלית משמעותית. ב-30 השנים האחרונות, התמ"ג של מדינת ישראל צמח פי 10, ורמת החיים השתפרה משמעותית. לא מדובר בצירוף מקרים. מהתבוננות במצב כלכלתן של מדינות העולם, נראה בבירור שאימוץ של מדיניות כלכלית ליברלית המעודדת יוזמה חופשית, מביא עמו צמיחה ושגשוג לכל שכבות האוכלוסייה. בעוד מדיניות הכלכלית ריכוזית והתערבות ממשלתית מעכבות את הצמיחה ופוגעות בכל השכבות גם יחד. משקיהן של המדינות המובילות במדדי החופש הכלכלי, כגון שוויץ וסינגפור, נהנו במהלך הזמן הזה מצמיחה מהירה עוד יותר. מפלגת זהות מאמינה שכלכלת שוק חופשי היא המודל היעיל ביותר, ושאימוצה הוא המפתח לצמיחתו העתידית של המשק הישראלי. יותר מכך, היא גם המודל המוסרי והצודק ביותר, משום שאינה פוגעת בחירותם של אזרחי ישראל לבצע עסקאות מרצונם החופשי ולפעול למען שיפור מצבם הכלכלי. מפלגת זהות תפעל לצמצום מעורבות הממשלה בכלכלה, להקטנת המנגנון הבירוקרטי ולקידום החירות הכלכלית במדינת ישראל. מדינת ישראל התברכה בהון אינטלקטואלי וברוח יזמית הנותנים לה יתרון משמעותי בפיתוח חברות סטארט-אפ ותעשיות עתירות ידע. אימוץ עקרונות השוק החופשי יאפשר ליתרון זה לבוא לידי ביטוי בצורה טובה והיעילה ביותר. כפי שניתן לראות בגרף הבא, אני תכף אראה לכם, מדינת ישראל משתרכת מאחור במדדי החירות הכלכלית. על פי נתוני קרן הריטג', ישראל נמצאת רק במקום ה-35 בעולם במידת החופש הכלכלי. אנו שואפים להפוך את ישראל למדינה מהמובילות בעולם במדד החופש הכלכלי. הפרקים הכלולים בשער זה יפרטו את הצעדים שמפלגת זהות תנקוט על מנת לקדם את החופש הכלכלי בתחומים שונים של הכלכלה הישראלית. אז יש פה איזשהו גרף שמראה בעצם את 10 המדינות החופשיות ביותר, יכול להראות לכם, לא יודע עד כמה אתם רואים, שהמובילות שבהם זה הונג קונג, סינגפור, ניו זילנד, שוויץ, וישראל נמצאת הרחק מאחור. השפעת המדיניות על העשירונים הנמוכים. לפעמים נשמעת הטענה שהשוק החופשי מועיל רק לעשירים ואילו העניים נזנחים מאחור. אך ההפך הוא הנכון. למעשה, מדיניות ליברלית כלכלית עוזרת במיוחד דווקא לעשירונים הנמוכים. כפי שמראה הגרף הראשון, תכף אני אראה לכם, למרות החשש מהתרחבות הפערים, דווקא במדינות הקפיטליסטיות ביותר, חלקו של העשירון התחתון בהכנסה הלאומית הוא הגדול ביותר. כפי שהגרף השני מראה, ההכנסה המוחלטת של העשירון התחתון במדינות הליברליות ביותר גדולה פי כמה לעומת המדינות הפחות ליברליות. כלומר, העשירונים הנמוכים במדינות שאימצו את מודל השוק החופשי משגשגים יותר, הן באופן יחסי לשאר אזרחי המדינה והן באופן מוחלט. כן, אז יש פה איזשהו גרף שמראה את החלק של ההכנסה הלאומית של העשירון התחתון, כשבעצם רואים שבמדינות הכי קפיטליסטיות החלק בהכנסה שלהם הוא הכי גבוה, ויש פה עוד גרף שמראה שההכנסה השנתית לאדם בעשירון התחתון במדינות הכי קפיטליסטיות הוא $11,000.
בסדר? הכנסה שנתית, לעומת המדינות הכי פחות קפיטליסטיות, שם זה $1,000 לשנה. כלומר, מדיניות שוק חופשי מועילה גם לעשירון התחתון ואפילו במיוחד. לעומת מדינות אחרות אפשר לראות את זה בהשוואה מאוד ברורה. הלאה, הקלת עול הרגולציה. אחד ההבדלים הבולטים הוא בין הכלכלה הישראלית לכלכלות המצליחות בעולם הוא שפע החוקים והתקנות שמגבילים, מסדירים ומנהלים את חייו הכלכליים והחברתיים של האזרח הישראלי. זהות מאמינה שהחופש לפעול, לסחור, לעבוד ולקיים חיים חברתיים וכלכליים הרחק מעינו הפקוחה וידו הכבדה של השלטון המרכזי חיוני לחיי חופש ושגשוג. נתוני מכון פרייזר מראים שעל פי מדד עול הרגולציה, מדינת ישראל ניצבת במקום ה-80 בעולם. במילים אחרות, עול הרגולציה על אזרחיהן של כל המדינות המצליחות בעולם קל יותר במידה משמעותית מזה שמוטל על אזרחי ישראל. על המדינות הסובלות מרגולציה יותר ממדינת ישראל נמנות מדינות כגמביה, גאנה ויוון. אלו לא מדינות שכדאי לנו לחכות. חלק מרכזי בתוכניתה של זהות לקידום החירות הכלכלית בישראל הוא הקלה משמעותית של עול הרגולציה בכל תחומי הכלכלה על ידי ביטול רחב, אך מושכל, של חוקים ותקנות שאין בהם צורך. הורדת יוקר המחיה. מכיוון שמונופולים בחסות המדינה, חוסר תחרות ומכסים הם בין הגורמים העיקריים לעליית יוקר המחיה. החזון של זהות למאבק ביוקר המחיה הוא להפוך את ישראל לאזור סחר חופשי. זהות תפעל לביטול ההגבלות שקיימות כיום על תחרות חופשית, ותצמצם ככל האפשר את מעורבות המדינה בכלכלה. תחרות חופשית כפי שהיא נהוגה במדינות המשגשגות כמו שוויץ והונג קונג, היא גם המנגנון היעיל והמוסרי ביותר שמבטיח, מלבד שמירה על החירות האישית ועל חופש העיסוק, גם מחיר נמוך וגם איכות גבוהה ומגוון מוצרים כמעט בכל תחום. התוכנית הכלכלית של זהות תעודד תחרות חופשית וצמיחה של המשק הישראלי, ובכך תביא להורדה של יוקר המחיה. שינוי שיטת המיסוי. פישוט מבנה המס. חוקי המס הסבוכים הנהוגים בישראל הם תוצאה של מדיניות ממשלתית שלא רואה במיסוי כרע הכרחי הדרוש למימון הוצאות המדינה, אלא ככלי לקידום המדיניות הכלכלית והחברתית הרצויה בעיניה. לפי השיטה הנוכחית, התנהגויות ואוכלוסיות שהשלטונות מעוניינים לקדם זוכות בהקלות מס, ואילו התנהגויות לא רצויות נענשות במיסים גבוהים ובהיטלים מיוחדים. יוצאות הדופן הן עבודות מכניסות ויוזמות רווחיות, פעילויות אשר מועילות למשק שאפשר היה לצפות שהמדינה תעודד, אשר נענשות בפועל במיסוי מוגדל ביותר. כתוצאה משיטת המיסוי הזאת, יש לישראל מבנה מס מורכב יתר על המידה שמזיק לכלכלה, פוגע ביזמות ומסובך מכדי שהאזרח הממוצע יוכל להבינו. חברות גדולות ובעלי הון יכולים להרשות לעצמם רואי חשבון מהשורה הראשונה שמצליחים לתכנן את תשלומי המס שלהם כך שיהיו נמוכים ככל האפשר. יזמים, עצמאים ובעלי עסקים קטנים ובינוניים שאין להם את המשאבים האלה, רואים את תשלומי המס שלהם עולים בחדות דווקא כשהם מתחילים להצליח. רבים מהם מתייאשים ומוותרים על המיזמים שלהם. רבים עוד יותר מוותרים על היוזמות מלכתחילה, והתפתחות המשק נפגעת מכך שבעלי הכישרון אינם מביאים את היתרונות היחסיים שלהם לידי ביטוי. באותו הזמן, מקורבים וקבוצות לחץ מפעילים את כוחם הפוליטי כדי להשיג הקלות ופטורים ממס שישרתו את צורכיהם. קשה לאמוד את הפגיעה בכלכלה ואת הירידה בתקבולי המיסים כתוצאה ממדיניות המיסוי הזו. זהות תדחה את מדיניות המיסים הנוכחית ותשאף ליישם את שיטת המס השטוח. מס בשיעור אחיד ונמוך ככל האפשר, החל על כל סוגי ההכנסות. ללא מדרגות מס, ללא נקודות זיכוי וללא הקלות למקורבים. מיסוי שטוח יעודד את כל אזרחי ישראל ליזום, להתקדם ולהצליח ככל שיוכלו, ויבטלו את אחד הכלים העיקריים של הממשלה לתכנון הכלכלה מלמעלה. האזרח הממוצע יוכל למלא בקלות את דוח המס שלו שיהיה בין עמוד אחד, בין אם הוא שכיר או עצמאי. אם הקלות המס לקבוצות אוכלוסייה או לסוגי השקעות מסוימים יוכחו כחיוניות, ניתן יהיה להמירן בתשלום ישיר, כך שנוכל לראות בדיוק כמה המימון עולה לנו ולשקול את כדאיותו בכל פעם מחדש. ראוי לציין כי כל שלב ביניים בדרך ליישום שיטת המס השטוח, בין אם בביטול נקודות זיכוי, בין אם בהאחדת שיעורי המס על סוגי הכנסות שונים, ובין אם בצמצום מספר מדרגות המס יקרב אותנו ליעדנו, שיטת מיסוי פשוטה, ברורה והוגנת יותר, ללא תמריצים מעוותים וללא פתח להשפעה של קבוצות לחץ. הקטנת נטל המס. בד בבד עם פישוט מבנה המס, זהות מתחייבת להקטין את נטל המס המוטל על האזרח הישראלי. הורדת נטל המס תשאיר יותר כסף בידי הציבור, תתרום לשגשוג הכלכלי של המשק, ויש בה גם את היתרון המוסרי של מתן אפשרות לכל אדם לשמור חלק גדול ככל האפשר מפרי עמלו. התעשייה והמסחר בישראל.
על מנת לאפשר מיצוי הפוטנציאל הכלכלי של המשק הישראלי, על המדינה למשוך ידיה ככל האפשר מהתערבות בכלכלה בכלל ובעסקים בפרט. כיום, מדיניותה של ישראל מקשה על פעילות עסקית בתחומה עם מיסוי גבוה ובלתי שוויוני על חברות ועם חסמים רגולטוריים ובירוקרטיים חריגים. זהות תשנה את המצב הזה ותהפוך את ישראל ליעד מבוקש להשקעות ולפעילות עסקית באמצעות הצעדים המפורטים בפרק זה. הקטנת מס החברות. מס החברות, הפוגע בעשרות אלפי עסקים בישראל ומרחיק חברות זרות המעוניינות להשקיע בה, מהווה מכשול מרכזי בפני הצמיחה הכלכלית, התעסוקה והרווחה הכללית במדינה. זהות תפעל להורדתו לרמה שתמנע פגיעה בחברות ישראליות ותהפוך את מדינת ישראל ליעד אטרקטיבי לחברות זרות להשקעות. זהות תוריד את מס החברות בצורה רוחבית, שקופה וזהה לכל סוגי החברות בארץ. אין זה תפקידו של השלטון לבחור מגזרים מנצחים או מפסידים. אין זה תפקידו של השלטון להעדיף ייצוא על פני יבוא או הייטק על פני תעשייה מסורתית. אנו לא נפלה שום סקטור ושום קבוצת אינטרסים לטובה או לרעה. החוק לעידוד השקעות, שמהותו מתן הטבות מס לחברות מסוג מסוים, יבוטל. בשלב ראשון נוריד את מס החברות בצורה רוחבית ל-18%. בשלב השני נשאף להוריד את שיעור המס ל-12.5%. ייעול התקציב והדחיפה הכלכלית שהמשק יקבל מהורדה דרמטית במס החברות, דווקא יגדילו את תקבולי המיסים בכלל לרמה שתאפשר לנו להוריד משמעותית גם את שיעור מס הכנסה. המדינה לא תנסה לנווט את השוק. על המדינה להימנע מלהשקיע בפיתוח מיזמים או תחומים מסוימים שהיא מעוניינת לקדמם. כאשר המדינה בוחרת להקצות משאבים לתחום מסוים או לחברה מסוימת, חזקה עלינו שהמדינה תבצע זאת פחות טוב מהקצאת המשאבים אילו התבצעה על ידי משקיעים פרטיים במסגרת השוק החופשי. למדינה אין את הידע ואת המוטיבציה שיש למשקיעים הפרטיים. המעורבות שלה בהשקעות בתעשייה עשויה לגרום לא רק לנזק ישיר של אובדן המשאבים שהושקעו בצורה לא נכונה, אלא גם לנזק עקיף של מניעת אותם משאבים מיוזמות הראויות להשקעה. בנוסף, מעורבות כזו פותחת פתח להשפעה של לוביסטים ושל מקורבים על החלטות נבחרי ציבור, כך שההחלטות המתקבלות עלולות להיות מושפעות משיקולים זרים. מדובר בפרצה הקוראת לגנב. זהות תאסור על מתן הטבות, הקלות ומענקים מצד המדינה לחברות מסוימות. כשם שכל החברות בכל התחומים ישלמו מס חברות זהה, הן יהיו שוות בעיני המדינה גם משאר הבחינות. המדינה לא תעדיף חברה אחת על רעותה. רק כך ניתן לוודא שהשוק אכן יהיה חופשי, תחרותי ונקי מהשפעת שיקולים זרים. הגופים הממשלתיים שתפקידם לסייע ליזמות או לעודד את התעשייה ייסגרו. ניסיונות הממשלה לעודד את הצמיחה באמצעות התערבות בשוק בדרך כלל רק מאטים אותה. לכן יש לסגור את הגופים שעוסקים בכך. בין הגופים שיבוטלו יהיו מכון הייצוא, רשות החדשנות, הרשות לעסקים קטנים, המשרד לטיפוח יזמות, החממות ליזמות טכנולוגית ואחרים. סמכויותיו של משרד הכלכלה והתעשייה יקוצצו בהתאם. עיקר תפקידו של משרד זה הוא לעודד את הצמיחה הכלכלית של ישראל תוך כדי השגת יעדים חברתיים מסוימים. בהתאם להשקפתנו, הרואה בכך התערבות מזיקה, יבוטלו רוב סמכויותיו של משרד זה. סמכויות העוסקות באכיפת חוקים ותקנות לא יבוטלו בשלב זה, אך הצורך בחוקים ותקנות האמורים ייבחן, ותקנות שאין בהן צורך של ממש יבוטלו. הסרת חסמים רגולטוריים ובירוקרטיים. יש לנו פה ציטוט מהמשנה. רבי יהודה אומר, ולא יפחות את השער למכור בזול מפני שהוא מרגיל לבא אצלו ומקפח מזונות חבריו. וחכמים אומרים, מי שמפחית את השער זכור לטוב, שמתוך כך אוצרי פירות מוכרים בזול, וכן הלכה. נכון להיום, ישראל מדורגת רק במקום ה-52 בעולם, ובמקום ה-29 מתוך 32 מדינות ה-OECD, בעלות ההכנסה הגבוהה במדד קלות עשיית עסקים. ככלל, דירוג גבוה של חופש עסקי מוביל לתוצאות כלכליות וחברתיות טובות יותר, ולכן אנו שואפים להקל על עשיית עסקים בישראל, ולזכות במקום בחמישייה הראשונה במדד זה. לשם כך, עלינו לצמצם את הדרישות הרגולטוריות והמכשולים הבירוקרטיים הבלתי סבירים המקשים על הקמתו, הרחבתו וניהולו של עסק בישראל. חסמים בירוקרטיים ורגולטוריים מהווים מכשול בפני יזמים ומשקיעים שמעוניינים להשקיע בהקמת עסק בישראל ומעודדים אותם להשקיע את כספם ומרצם במקום אחר או אפילו לוותר על המיזם כליל, ובכך פוגעים בתחרות ובצמיחת המשק הישראלי. הדבר נכון במיוחד עבור עסקים קטנים ובינוניים, שלעיתים קרובות אינם מסוגלים לשאת בעלויות הנדרשות כדי לעמוד בדרישות הרגולציה או בעלויות שכירת איש מקצוע שילווה אותם בתהליכים הבירוקרטיים. בכך,
החסמים האלה מטים את השוק לטובת החברות הגדולות ותאגידי הענק באופן שאינו הוגן ושגורם לפגיעה בכלכלה. למעשה, רגולציה משמשת לא פעם לחסימת מתחרים חדשים, כאשר היא נתפרת למידותיהן של החברות הגדולות. בעוד אזרחי ישראל משלמים את המחיר על היעדר תחרות. לכן, גם רגולציה מופרזת שהצורך בה אינו נבחן מעת לעת מאפשרת לנבחרי ציבור לעזור למקורבים וללוביסטים משיקולים זרים תוך פגיעה בכלכלה הישראלית. זהות תפעל לתקן עיוותים אלה. זמני ההמתנה לפעולות מנהלתיות יקוצרו ועלויותיהן יופחתו כדי להקל ככל האפשר על יזמים, להקים ולנהל את עסקיהם. יש לקצר את זמני ההמתנה לפעולות מנהלתיות. הצעד הראשון הוא לבחון את הצורך בכל פעולה ופעולה. לוותר על פעולות שאין בהן צורך ממשי ולפשט ככל הניתן את אלה שיש בהן צורך. הצעד השני הוא מודרניזציה של המערכות האדמיניסטרטיביות, כך שניתן יהיה להגיש טפסים ולשלם עליהם באופן מקוון, ואולי גם לעבד אותם חלקית בצורה אוטומטית כדי להקל את עומס העבודה על הפקידים ועל אנשי המקצוע האחרים. לאחר מכן יש לקבוע זמני יעד קצרים משמעותית לביצוע הפעולות השונות ולעדכן את מצבת כוח האדם במקרה הצורך. לדוגמה, תהליך פתיחת עסק בישראל אורך כיום 12 ימים בממוצע ועולה כ-5,000 שקל. באמצעות צמצום הבירוקרטיה הכרוכה בתהליך ומתן אפשרות להגיש טפסים באופן מקוון, אנו שואפים להגיע למצב שבו יעשה תוך יום אחד ובעלות של 500 שקל. דרישות רגולטוריות בלתי סבירות יוקלו או יבוטלו. יש להבדיל בין דרישות רגולטוריות לגיטימיות וסבירות שנחוצות על מנת להגן על שלום הציבור או למנוע הונאה, לבין דרישות בלתי סבירות ושהתועלת מהן שולית או אפילו אפסית, ואילו יישומן כרוך בהשקעה של זמן ומשאבים רבים. אנו מתחייבים לבחון תקופתית את הדרישות הרגולטוריות תוך התחשבות בנסיבות ובהתפתחויות טכנולוגיות או אחרות, ולבטל או להקל דרישות והגבלות בלתי סבירות או בלתי נחוצות. בין היתר, כוחו של מכון התקנים הישראלי יצומצם, כמפורט בפרק העוסק ביבוא בשער זה. קבלת אישור בנייה למבנה מסחרי תהיה קלה יותר כאשר תיושם תוכנית הדיור של זהות, כמפורט בפרק הדיור בשער זה. חוזים יאכפו באופן יעיל ומהיר יותר. כיום, הליך משפטי ממוצע מרגע הגשת התביעה לבית המשפט עד למימוש פסק הדין אורך 975 ימים. זהות תפעל לקצר זמן זה לקרבע מאורכו כיום, כ-250 יום, על ידי הגדלה משמעותית במספר השופטים שתסייע בהפחתת העומס על המערכת המשפטית. חלק מהמחלוקות הכלכליות יוכרעו במערכת המשפט העברית המקבילה למערכת המשפטית, כמפורט בפרק מערכת המשפט העברית במצע, מה שיסייע גם כן בהפחתת העומסים על המערכת המשפטית. הקלות על היבוא. היבוא הוא האמצעי שבעזרתו תושבי ישראל יכולים ליהנות מהמוצרים האיכותיים ביותר ומהמחירים התחרותיים ביותר שיש לשוק העולמי להציע. מכסי מגן והגבלות על היבוא הם בין הגורמים התורמים יותר מכל לעליית יוקר המחיה בישראל. למעשה, כאשר המדינה מקשה על תושביה לרכוש מוצרים מיובאים ומאלצת אותם לקנות במקומם תוצרת מקומית נחותה או יקרה יותר, היא בעצם מסבסדת על חשבונם את התעשיות המקומיות הכי פחות יעילות ותחרותיות. אם התושבים יוכלו לרכוש מוצרים מיובאים במחיר תחרותי במקום התוצרת המקומית, יישארו בידיהם משאבים עודפים שיוכלו לשמש גם לרכישה של אותם שירותים ומוצרים מקומיים שהם באמת מעוניינים לרכוש. אנו מאמינים שמאמצי המדינה לצמצם את היבוא ולייצר את צעדיהם של היבואנים גורמת לפגיעה חמורה בציבור הישראלי. לכן אנו מתחייבים לפעול, לצמצם בחדות את מעורבות המדינה ביבוא. במקביל, אנו נדאג לחזק את היצרנים, הסוחרים וספקי השירות המקומיים באמצעות הפחתת המיסוי וצמצום מעורבות הממשלה, כפי שמפורט בפרק התעשייה והמסחר בישראל. ביטול מכסים והסרת מגבלות על היבוא. זהות תבטל לחלוטין באופן הדרגתי את המכסים ואת מכסות היבוא. רק כך יוכל הציבור הישראלי ליהנות מיתרונותיו של השוק העולמי. בנוסף, ייבחנו מחדש כלל ההגבלות על יבוא שהתקבלו מנימוקים שאינם כלכליים ויוסרו הגבלות שאינן סבירות. צמצום כוחו של מכון התקנים הישראלי. זהו תפעל להגבלה דרמטית בכוחו של מכון התקנים הישראלי לפגוע בתחרות וביבוא. מכון התקנים מהווה לעתים קרובות מכשול בפני יבוא, גם של מוצרים העומדים בתקנים מחמירים המקובלים בעולם. מכשול זה הוא לעתים קרובות בלתי עביר עבור יבואנים קטנים ובינוניים. לעתים קרובות מדי, הפעלת סמכות שרירותית של מכון התקנים מייקרת את מחירם של המוצרים המיובאים לארץ ואינה מועילה כלל הבטיחות.
אנו נפעל להגביל את סמכותו של מכון התקנים, גם באמצעות אימוץ של תקנים מחמירים מקובלים, כגון התקן האירופאי. מכון התקנים לא יוכל למנוע יבוא של מוצרים העומדים בתקנים אלו או לעכבם לבדיקות מיותרות. ההגבלה הזאת על כוחו של מכון התקנים תצמצם משמעותית את השפעתו השלילית על היבוא ועל יוקר המחיה, מבלי לפגוע ביכולתו לבצע את תפקידו. צמצום כוחו של מכון התקנים יועיל גם ליצרנים המקומיים. כל תקן שיאומץ לצורכי יבוא, יאומץ גם לצורכי ייצור מקומי. ניתן יהיה לייצר בארץ לא רק בהתאם לתקן הישראלי, אלא גם בהתאם לאחד התקנים המחמירים האחרים שיוחלט לאמץ. הדבר יאפשר גמישות בייצור הנחוצה ליצרנים הישראליים, בייחוד ליצרנים קטנים ובינוניים שמתקשים להתמודד עם דרישות הרגולציה המחמירות, מבלי לסכן את בטיחותו של הצרכן הישראלי. יפה, אחריות תקציבית וצמצום החוב הלאומי. ממשלת ישראל מתנהלת לפי תקציבים גירעוניים כדבר שבשגרה, כאשר את הכסף החסר למימון פעולותיה היא משיגה על חשבון הגדלת החוב הלאומי. זהות מאמינה שזהו דפוס פעולה קלוקל. אמנם יש מקרי חירום שמצדיקים נטילת הלוואה, אך אף משק, קטן או גדול, לא יכול לפעול בגירעון לאורך זמן. הגדלת החוב הלאומי מאטה את כלכלת המדינה, מקטינה את יכולת הממשלה ללוות כספים בשעת דחק, ומהווה נטל על הדורות הבאים. זהות תדרוש מהממשלה להתנהל באחריות כלכלית. זהות לא תנסח תקציב גירעוני, אלא כאשר יש צורך דחוף ללוות כספים, למשל בשעת מלחמה. זהות תדרוש ממשרדי הממשלה לגלות אחריות תקציבית ולבצע את עבודתם ביעילות על בסיס המשאבים העומדים לרשותם. במקום שהממשלה שלא תוכל לעמוד בדרישה זו תלווה בחוסר אחריות עוד ועוד כספים על חשבון הדורות הבאים, יהיה עליה להשלים את החוסר בתקציב באמצעות מציאת מקורות מימון נוספים, כך שלא תוכל להתחמק מלתת את הדין לציבור על התנהלותה הכלכלית. זהות תייעל את עבודת הממשלה ותקטין את הוצאותיה. דרישות התקציב הגדולות ביותר מגיעות ממערכת החינוך עתירת הרגולציה והבירוקרטיה וממערכת הביטחון על שלל בעיות התכנון התקציבי המאפיינות אותה. זהות מבטיחה לפעול בנחישות הדרושה כדי לטפל בבעיות אלו. זהות תשים לעצמה למטרה להקטין את החוב הלאומי. השאיפה בעת ניסוח תקציב המדינה תהיה להגיע לעודף תקציבי שישמש להקטנת החוב הלאומי, בהתחשב בכדאיות הכלכלית של המהלך. אנו מתחייבים להכניס את הקטנת החוב הלאומי למערכת השיקולים בעת בניית התקציב. איננו חוששים מהקטנת תקציב המדינה. אנו מאמינים שהמפתח לשגשוג כלכלי ולרווחת תושבי ישראל אינו הגדלת תקציב המדינה הכללי, כלומר בהגדלת הממשלה, אלא להפך. ברוב התחומים, האזרח יכול לפעול לרווחתו טוב יותר מאשר הממשלה. האזרח הוא זה שיודע מהן מטרותיו, והוא גם זה שמעוניין יותר מכל להשיג אותן. הגדלת תקציב המדינה משמעותה העברת משאבים מידי האזרחים לידי הממשלה, שתשתמש בחלק גדול מהם כדי לממן את פעילותה, ותשקיע את מה שנותר מהם בצורה פחות יעילה ממה שהיו עושים אותם האזרחים מהם המשאבים נלקחו. לכן, אנו שואפים להקטין את תקציב המדינה, להשאיר עוד משאבים אצל האזרחים, ולהותיר להם את האחריות ואת החירות לדאוג לצורכיהם בכוחות עצמם ובהתאם להשקפת עולמם. הפרק הבא שאנחנו הולכים אליו הוא תוכנית הדיור. תוכנית הדיור של מפלגת זהות. זה משהו שכדאי להאזין. בעיקרון, באופן כללי, אני אומר את זה כל פעם, אחרי כל פרק שאנחנו מסיימים לקרוא, עד כמה מפלגת זהות, יש לה תפיסת עולם רציונלית. מפלגת זהות באה עם רעיונות הגיוניים, עם רעיונות איכותיים, עם רעיונות מהפכניים של חירות. ומי מאיתנו לא רוצה חירות? מי מאיתנו לא שואף להגיע למצב שהוא בסוף מחליט מה קורה עם הכסף שלו, מה קורה עם החינוך של הילדים שלו, מה קורה עם הבריאות שלו. אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו בוחרים את הדברים האלה ולא בוחרים בשבילנו, ובדרך כלל כשבוחרים בשבילנו, כולנו יודעים את זה. כשבוחרים בשבילנו זה אף פעם לא קולה למה שאנחנו באמת רוצים. זה תמיד בערך, זה תמיד חצי. במיוחד כשזה המדינה, במיוחד כשזה ממשלה, במיוחד כשזה משהו לא מאורגן בצורה חופשית, בצורה תבונית על ידי האזרחים. בסוף הממשלה נועדה לשרת את האזרחים ולא להפך. זה חשוב לזכור, תמיד. תוכנית הדיור והמקרקעין, אנחנו מתחילים. מבוא לתוכנית. החזון של זהות ומציאות שבה רכישת דירה בישראל תהיה באפשרותו של כל ישראלי בוגר עם משכורת ממוצעת מבלי שישתעבד למשכנתה למשך רוב חייו.
כדי שמציאות זו תוכל להתממש, זהו תסלק את שלושת החסמים שבולמים את הבנייה למגורים בארץ ומעלים את מחיריה לרמה בלתי נסבלת, ואלו הם: המונופול. כמעט כל הקרקעות שניתן לבנות עליה, 93% רשומה בבעלות בעלים יחיד, רשות מקרקעי ישראל, כלומר המדינה. רשות זאת משחררת קרקעות לבנייה ביד קמוצה ובמיסוי גבוה, וכך נוצר לחץ מחירים אדיר ותמידי על כל קרקע לבנייה בארץ. הבירוקרטיה. הליכי התכנון והאישור לבנייה למגורים בנויים כך שתהליך אישור הבנייה דרכם אורך שנים, הרבה מעבר למקובל בארצות אחרות. עודף רגולציה והגבלות הרבות על הבנייה מפריעים ליזמים להיענות לצורכי השוק ומייקרים את הבנייה. ההקפאה. מעל 20 שנה, מאז שרבין, פרס ונתניהו הכירו בעם הפלסטיני, ממשלות ישראל מונעות או מעכבות בנייה חדשה בלב ארץ ישראל, ביהודה, בשומרון ואפילו בירושלים, ובכך מצמצמות משמעותית את אפשרויות הבנייה ברמה הארצית מעבר לפגיעה ברמה האזורית. כל אחד מהגורמים הללו בנפרד מקטין במידה רבה את היצע הקרקע למגורים בישראל ומזניק למעלה את מחירי הדיור. התוצאה של שלושתם ביחד היא מחדל חמור ומתמשך שפוגע קשות בכולנו. כיצד נפתור את משבר הדיור? מפלגת זהות מציעה מדיניות כוללת שתבטל את שלושת החסמים הללו, ובכך תאפשר תנופת בנייה ארצית נרחבת שתפתור במהירות את משבר הדיור הקיים. התוכנית תתבסס על העקרונות הבאים: הקרקעות שייכות לאזרחים, לא למדינה. זהו תפרק את מנהל מקרקעי ישראל ותעביר את הקרקעות הפנויות שבידיו לשליטת האזרחים. מעבר למשמעות הכלכלית והערכית של החזרת הקרקע לאזרחי ישראל, הצעד הזה יאפשר לסחור בקרקעות בשוק החופשי, ויגדיל משמעותית את היצע הקרקעות לבנייה, ובכך יביא לירידת מחירי הקרקע בישראל. ייעוד הקרקע והגבלות על בנייה ייקבעו בידי הקהילה המקומית. המדינה והרשויות המקומיות לא יוכלו לקבוע איזה שימוש יעשה בקרקע פרטית, ואילו הגבלות יחולו על הבנייה. קהילת בעלי הקרקעות באזור מסוים תקבע אם להגביל את ייעוד הקרקעות בו לתעשייה, מסחר, מגורים, חקלאות וכדומה. הקהילה היא גם זו שתחליט על הטלת מגבלות על בנייה, כמו למשל הגבלה על גובה בניין מרבי. בכך תתאפשר הגמישות הדרושה לפיתוח הבנייה בקהילות, כך שתתאים לביקושים ולצרכים של הקהילה. התופעה שבה הקרקעות מנוצלות בצורה גרועה או אפילו עומדות ריקות בציפייה לשינוי ייעודן תיפסק. רבות מהקהילות צפויות להיענות לדרישות השוק ולהגדיל את כמות השטחים המיועדים למגורים, ובכך להוריד את מחירי הקרקע. 3. צמצום חסמים בירוקרטיים. תהליכי קבלת אישור לבנייה יקוצרו ויפושטו משמעותית, ומגבלות רגולטוריות רבות יבוטלו או יעברו לרמה מקומית יותר. גופים רגולטוריים יבוטלו או יצומצמו בהתאם. הדבר יהפוך את תהליך הבנייה לקל, מהיר ומשתלם יותר לטובת יזמי הבנייה ולטובת הציבור. 4. החלת ריבונות מלאה ביהודה ושומרון. עם החלת הריבונות תבוטל הקפאת הבנייה, ולמעשה יבוטלו כל ההגבלות והסמכויות הממשלתיות הייחודיות ליהודה ושומרון, בכך תתאפשר בנייה חופשית גם בלב ארצנו. המודל לעידן החדש בשוק הדיור הישראלי מבוסס על צמצום חד במעורבות מוסדות השלטון בתחום המקרקעין. בפרק הבא אנו מציגים תפיסה חדשה שתביא להוזלה של הדיור ולעלייה באיכות החיים של האזרח הישראלי, ותאפשר להיצע הדירות להדביק את הביקוש. מבנה התוכנית. התוכנית מחולקת ל4 חלקים המתארים ומנתחים את השינויים הנדרשים. 1. רפורמות בתחום הבנייה העירונית. 2. הגדרה מחדש של תפקידי המדינה והרשויות בהסדרת הבנייה. 3. רפורמות בתחום המקרקעין ופירוק הרשות למקרקעי ישראל. 4. סיכום ותחזית לירידת מחירים. רפורמת הבנייה העירונית. מטרות הרפורמה: לפשט את השימוש ואת המסחר במקרקעין, להביא להתחדשות תמידית של הערים, להתאים את הבנייה ואת השימוש בה לדרישות התושבים, לצמצם למינימום את השחיתות בענף על ידי צמצום הצורך במגע בין האזרח לממסד, להביא להוזלה משמעותית של מחירי הדיור. עיקרי רפורמת הבנייה העירונית: הגדרה מחדש של סיווגי השימוש בקרקע. החלוקה המקובלת, מגורים, חקלאות, מסחר, תעשייה, בידור, מלאכה, משרדים ועוד, תבוטל. יוגדרו מחדש 4 סיווגים בלבד: שמורות טבע וגנים, תשתית ציבורית, בנייני ממשל וקרקע לשימוש פרטי. חלוקת הערים לרבעים קטנים והומוגניים. הערים יחולקו לאזורים קטנים בעלי אוכלוסייה הומוגנית ככל האפשר, בהתאם לקהילות המקומיות. מטרת החלוקה תהיה להעביר חלק גדול מסמכויות העירייה להגביל את הבנייה לקהילות המקומיות.
החלפת התב"ע, תוכנית בנייה עירונית, בתוכנית רובע מוסכמת. מגבלות על בנייה ועל שימוש בקרקע ברובע מסוים התקבלו על ידי דיירי הרובע באמצעות אישור של תוכנית רובע מוסכמת, בלא התערבות העירייה או הרשות המקומית. מודל זה יאפשר לתושבים המקומיים לקבוע בעצמם את אופיו של הרובע, וייתן להם את הגמישות הנחוצה כדי להגיב לדרישות המשתנות של האוכלוסייה המקומית ולתנאי השוק, תוך כדי שהוא מגן על דיירי הרובע מהחלטות שאינן מתחשבות בצרכים או נובעות משיקולים הזרים להם. הגדרה מחדש של הזכות להתנגד לבנייה, כך שתחול רק על מטרדים ברורים ומוחשיים. רפורמה בתהליך הבנייה. אנו ניצור פורמט אחיד ופשוט יותר של תהליך הבנייה, נצמצם את כמות הבירוקרטיה הנדרשת ונסיר חסמים רגולטוריים עודפים. בכך תצטמצם משמעותית יכולתה של הרשות המקומית לעכב או למנוע בנייה מטעמים לא ענייניים על כל התופעות השליליות הנובעות מיכולת זו, ויקטנו ממדי השחיתות. הרפורמה תוזיל את העלויות הנלוות לבנייה, תקצר את משך הזמן הנדרש לפני שמיזמי בניין יצאו אל הפועל, ותעודד השקעות של יזמים בתחום. תקנות הבנייה הנחוצות שיוותרו יאכפו בהקפדנות, והעבריינים יענשו בחומרה. ביטול כל המיסים הייחודיים למקרקעין, מס שבח, היטל השבחה, דמי הסכמה ועוד, העירייה תוכל לגבות אגרה מכל בנייה חדשה שייעודה העיקרי יהיה כיסוי עלויות הפיקוח על הבנייה ומימון קרן להרחבה עתידית של תשתיות ציבוריות, כגון כבישים וביוב. הקמת מנגנון לרישום מהיר בטאבו של הקרקעות. העברת סמכות התכנון מהעירייה אל התושבים. הסמכות להסדיר את הבנייה בעיר נמצאת כיום בידי העיריות, שמממשות אותה בהתאם לתוכנית מתאר שהן מכינות. הדבר מתבסס על התפיסה לפיה רק מתכנן מרכזי בעל תוכנית מסודרת וקשיחה יכול לתכנן באופן יעיל מערכת מורכבת כמו עיר. כאשר ניתנת לעירייה הסמכות התכנונית הזו, הדבר נעשה תחת ההנחה שהעירייה תדע להקצות שימושים מותרים לקרקעות שבתחומה בצורה יעילה ומאוזנת, להטיל או להסיר הגבלות בנייה בהתאם לצורכי התושבים, ואף לחזות בצורה מדויקת למדי את צורכיהם העתידיים. זהות מאמינה שהנחה זו אינה עומדת במבחן המציאות. התכנון המרכזי דווקא פוגע ביכולתן של הערים להתפתח, פוגע ביכולתם של התושבים לעשות שימוש יעיל באדמותיהם, פוגע בהיתכנות הכלכלית של מיזמי בניין וגורם לעליית מחירי הדיור. על מנת שהקהילות המקומיות יוכלו להגיב לתנאי השוק המשתנים ולצורכי האוכלוסייה המשתנים, יש להעביר את רוב סמכויות התכנון לקהילה המקומית. אנו נעשה זאת באמצעות החלפת התב"ע בתוכנית מתאר ברמה הקהילתית, תוכנית הרובע המוסכמת. תוכנית הרובע המוסכמת. תוכנית בניין עיר תבוטל, ובמקומה יבואו תוכניות רובע מוסכמות. הסמכות לקבוע הגבלות בנייה וייעודי קרקע תילקח מהרשות המקומית ותינתן לבעלי הקרקעות בכל שכונה. כך יתאפשר לתושבי אותה שכונה להשפיע באופן ישיר על סביבת המגורים שלהם ועל ערכי נכסיהם, ותנוטרל ההשפעה של גורמים חיצוניים בעלי אינטרסים זרים. תושבי השכונה הם אלה שמושפעים ישירות מתוכניות הבנייה. לכן יכולתם להעריך את ההשלכות טובה יותר, והתמריץ שלהם לקבל החלטות נכונות עבור השכונה גדול יותר. כל המגבלות המופיעות כיום בתב"ע יוכלו להופיע גם בתר"ם. כך למשל תוכל להיקבע בתר"ם מגבלה על גובה הבניין המקסימלי המותר, על כמות מינימלית של מקומות חנייה, או על האפשרות לפתוח בתי עסק ברובע מסוים. תוכניות הרובע המוסכמות התקבלו ברוב קולות לתקופה של 20 שנים. אישור התר"ם יעשה באמצעות משאל, בו ישתתפו כל בעלי הנכסים בשכונה מסוימת. ניתן יהיה להכניס שינויים בתר"ם, בטרם תפקע באמצעות החתמת רוב מיוחס של בעלי הנכסים. ביזור סמכות קבלת ההחלטות, כך שיאושרו על ידי רוב התושבים ולא על ידי מספר מצומצם של בעלי תפקידים, תצמצם מאוד את היכולת להשפיע על ההחלטות באמצעות מתן שוחד או באמצעים בלתי קשרים אחרים, ובכך יקטנו משמעותית ממדי השחיתות המעורבת בתהליך זה. התב"ע תקבל מעמד של תר"ם למשך תקופת הסתגלות בת 15 שנים. במשך תקופת ההסתגלות, ההגבלות שהוגדרו בתב"ע ימשיכו לחול בתור ברירת מחדל כתר"ם בכל רובע בנפרד, ואז יפוגו מאליהן. לקראת תום תקופת ההסתגלות, בעלי הנכסים ברובע יוכלו לאמץ תר"ם חדשה. תקופת הסתגלות ארוכה זאת תיתן לבעלי הנכסים אפשרות לבחון את התוכניות השונות או להציע תוכניות משלהם, בהתאם לשיקולים המנחים אותם. התר"ם תהיה הסכם בין בעלי הנכסים שניתן לאכוף בבית משפט. בנוסח הטאבו של הנכסים הכפופים לתר"ם תירשם הערה לפיה הנכס כפוף לתר"ם. רוכשים פוטנציאליים יוכלו להתחשב בטרם ירכשו את הנכס בהשפעת המגבלות המופיעות בתר"ם על אורח החיים המועדף ועל האפשרות להשביח את הנכס.
מבני ציבור, גנים עירוניים, כבישים ותשתיות עירוניות יישארו כפופים לרשות המקומית ולא יהיו כפופים לתר"ם. רפורמה בתהליך הבנייה. אימוץ התר"ם במקום תוכניות מתאר עירוניות ייצור מערכת בה הגבלות הבנייה יכולות להתאים את עצמן לדרישות השוק המשתנות. על מנת לאפשר לערים לצמוח ולהתפתח באופן טבעי בהתאם לדרישות האוכלוסייה, יש להשלים את המהלך בכך שנאפשר גם ליזמים העוסקים בבנייה להגיב במהירות לשינוי בדרישות ולבנות ללא שיהוי מיותר. לשם כך יש צורך בתהליך אחיד ומסודר של אישור בנייה שיאפשר שמירה על בטיחות הציבור ועל התשתיות העירוניות מבלי להכפיף את היזמים לדרישות שרירותיות או לסחבת בירוקרטית שאין בה צורך. זהו תפעל לביצוע רפורמה מקיפה בתהליך הבנייה, שתהפוך את התהליך לפשוט ואחיד יותר, ובכך תוזיל את העלויות האדמיניסטרטיביות ליזמים, ותקצר את פרק הזמן עד לאכלוס הבניין, ותפחית את אי הוודאות הנובעת מרגולציית יתר. הרפורמה תהפוך את הבנייה למשתלמת יותר ליזמים, ותאפשר את הורדת העלויות לצרכנים. תהליך קבלת היתר בנייה. יזם שירצה לבנות בניין על קרקע שבבעלותו, יודיע על כך לרשות המקומית, ויוקצה לו אתר אינטרנט במתכונת אחידה למעקב אחר הבנייה. האדריכל שמתכנן את הבנייה ינהל את האתר ויזין את המידע הנדרש, ממדי הבניין, מיקומו, האופן המדויק בו יתחבר הבניין לתשתיות העירוניות, והעומס המתוכנן עליהן, ייעוד השימוש בבניין, תקן הבנייה, פרטי כל החברות המפקחות הפרטיות ושמות המהנדסים, המפקחים והיועצים המקצועיים. הפרטים המפורסמים יהיו חייבים להיות תואמים לפרטים שבתוכנית הבנייה. אותה האדריכל חייב להשלים לפני הזנת המידע. כמו כן, תצוין תוכנית הרובע המוסכמת אליה בנייה כפופה, אם יש תוכנית כזאת, לראיה כי האדריכל מכיר את התוכנית ואת ההגבלות המפורטות בה. על כל אחד מהיועצים ועל כולם יחד תחול האחריות החוקית לתכנון. כל מיזם בנייה ילווה על ידי חברת ביטוח. חברת הביטוח תישא באחריות הכספית לכל נזק שיגרם עקב בנייה לא נאותה או שגויה מרגע התחלת הבנייה ועד שנים רבות לאחר שהבניין יאוכלס ויתפקד. גם פרטי חברת הביטוח המבטחת ומלווה את הבנייה יפורסמו. היזם יפרסם באתר האינטרנט גם את סקר ההשלכות הסביבתיות של הבניין. גם החברה המבצעת הסקר תהיה חשופה בעתיד לתביעות על גילוי לא נאות. החוק יחייב מינוי יועצים מקצועיים בדומה למצב הקיים. המידע שאותו יהיה על היזם לפרסם הוא כלל המידע הנדרש כדי לוודא שהבנייה לא תגרום נזק לבאי הבניין, לציבור הרחב ולתשתיות העירוניות. הזנה ביודעין של מידע כוזב באתר האינטרנט תהווה עבירה שתאכף בקפידה והעבריינים יענשו בחומרה. התנגדות לבנייה. ביום שבו יסתיים פרסום המידע באינטרנט יודיע הקבלן על השלמת התכנון לעירייה וכן יפרסם זאת במודעות בעיתונות ובמודעות קיר על גבי הבניינים הסמוכים לאתר הבנייה המיועד. בתוך 60 ימים ממועד הפרסום, 120 ימים עבור בניין גדול, יוכלו תושבים או עירייה לעכב את הבנייה אם יש להם עילה מוצדקת. העיכוב יתבצע באמצעות עתירה לבית המשפט. אם לא תוגש התנגדות לבנייה בפרק זמן זה, היזם יקבל אישור בנייה באופן אוטומטי. הדבר מבטא שינוי מוחלט של התפיסה לעומת המצב כיום. נכון להיום, כל בנייה היא אסורה, אלא אם אושרה מפורשות. לאחר הרפורמה, כל בנייה תהיה מותרת, אלא אם תהיה קיימת סיבה מוצדקת להתנגד לה. התנגדות ופנייה לבית משפט יהיו תופעה נדירה, הואיל והעילות המצדיקות התנגדות יהיו מועטות יחסית למצב הקיים. לבית המשפט תהיה הסמכות לפסוק פיצוי על העיכוב לטובת היזם במקרה של התנגדות בלתי מוצדקת, ואף לאלץ את המתנגדים להפקיד ערבויות לצורך פיצוי כזה. מה שיגן על היזמים ועל לקוחותיהם מפני התנגדויות רק. הסיבות המוצדקות העיקריות להתנגד לבנייה יהיו: התשתיות העירוניות אינן מתאימות לבניין המתוכנן, יועץ מקצועי, מפקח, מהנדס או חברה מפקחת חסרים את ההסמכות הנדרשות לפי התקן, החברה המבטחת חסרה את האמצעים לפצות נפגעים במקרה שיגרם להם נזק, אי עמידה בתנאי תוכנית הרובע המוסכמת, וביצוע הבנייה כפי שתוכננה יגרום נזק מוחשי ובר מדידה לתשתית ציבורית או לנכסים השכניים. הפיקוח על הבנייה. מי שצפויים להיפגע יותר מכל אם ייגרם נזק לאדם או לרכוש עקב ליקויי בנייה הם חברת הביטוח המבטחת את הבניין וכמובן הלקוחות עצמם. הן חברת הביטוח והן הלקוחות יהיו מעוניינים אם כן להעסיק מפקחים מטעמם שיפקחו על תהליך הבנייה. מפקחים אלה יהיו חלק חשוב ממערך הפיקוח על הבנייה. קבלנים יחויבו בחוק לבנות לפי תקני בטיחות ידועים ומקובלים בעולם וכן להעסיק מכוני בדיקה פרטיים לכל אורך הפרויקט שגם הם יהיו חלק ממערך הפיקוח. אתר האינטרנט בו יוצג המידע אודות פרויקט הבנייה יהיה פתוח לכל, לשכנים, לעירייה, לחברת הביטוח, ליועצים מטעם הקונים ולכל אדם אחר. כל שלב וכל חריגה במהלך הבנייה ידווחו בו, יחד עם אישוריהם והערותיהם של המהנדסים ושל גופי הפיקוח הפרטיים. מפקחים פרטיים שיבחינו בחריגות יחויבו לדווח עליהן.
גם אחרי הרפורמה. כמו היום, לא יהיה פיקוח ישיר של העירייה על מהלך הבנייה עצמו. העירייה תבדוק את הבניין בתום הבנייה, לפני שיינתן אישור אכלוס, ובמהלך הבנייה תסתמך על היועצים הפרטיים ועל המידע שפורסם באתר. במהלך הבנייה, העירייה תפקח על דברים הנוגעים לשימוש בתשתיות הציבוריות, כגון חיבור לתשתיות הביוב והמים, בנייה החורגת לשטח ציבורי, ופינוי נאות בפסולת בניין. מחלקת הבנייה ברשות המקומית תעקוב אחרי אתר האינטרנט ותוודא שהקבלן אכן מזין ומעדכן את הפרטים בו. חריגת בנייה, אי פרסום כנדרש או אי עמידה בדרישות החוק יוכלו להביא לעצירת הבנייה על ידי העירייה או אפילו על איסור אכלוס. אי עמידה בנהלים ובחוקים תהווה גם עילה לעתירה לבית המשפט להפסקת הבנייה. אם העתירה תתקבל, בית המשפט יוכל להורות על הפסקת בנייה ובמקרים מסוימים על איסור אכלוס. כמעט כל הנושאים שגודשים כיום את ועדות בניין בעיר וגורמים לעיכובים בלתי צפויים של חודשים ושנים בהליכי הבנייה לא יהיו מכשול בהיעדר תב"ע. היזם יהיה משוחרר מהכורח הנוכחי לשאת ולתת על תוספת שטחי בנייה, מספר חדרים, מספר החניות והמרפסות ועוד עשרות נושאים אחרים, אך יידרש להקפיד פי כמה וכמה על עמידה בדרישות החוק המעטות והסבירות שיוותרו. מידת השרירותיות בדרישות מקבלנים ויזמים תהיה קטנה לאין שיעור מאשר כיום, אך מידת האחריות האישית שתוטל על היזם להימנע מכשל תגדל. כמובן שכאשר הקבלנים לא יידרשו עוד לעקוף חוקי תכנון ובנייה שרירותיים ומקבילים, הם לא יפגינו את אותה מידת הזלזול הנהוגה כיום בחוקים החשובים יותר, וגם הפיתוי לעבור עליהם יקטן. שינוי השימוש בבניין משותף קיים. לא רק בניינים חדשים יוכלו לנצל את ההקלות בתחום הבנייה. בעידן החדש לא תהיה מניעה חוקית להוסיף קומות לבניין, לבצע עבודות לחיזוק המבנה, או להסב דירות מגורים למשרדים, לקליניקות או לדירות נופש, בכפוף לתר"ם ולהיתכנות ההנדסית. לא יהיה צורך בהיתר מראש או במעורבות אחרת של השלטון המקומי. המגבלה היחידה תהיה הסכמה בין בעלי הדירות בבניין שהוא רכוש משותף. בהיעדר חוזה אחר, די יהיה בהסכמה של רוב בעלי דירות כדי לאפשר שימוש שונה מהקיים בדירות או כדי להוסיף קומות לבניין, תמורת פיצוי מהקבלן או תמורת עבודות לשיפור המבנה. הסכמה כזאת משמעותה שינוי בתקנון הבית המשותף. שינוי כזה יירשם בטאבו כדי שכל רוכש דירה עתידי בבניין ידע על כך. היכולת של הדיירים ליזום שינויים ושיפורים בבניין תאפשר להם להיענות לדרישות השוק המשתנות ולהרוויח ישירות בפיצוי מהקבלן או בעקיפין באמצעות עליית ערך נכסיהם. הזכות להתנגד לשימוש בקרקע. אנו מבקשים למנוע מצב שבו התנגדויות בלתי ענייניות של בעלי נכסים שכנים מעכבות מיזמי בנייה או גורמות ליזמים להוצאות בלתי צפויות. עם זאת, אנו מודעים לכך שמיזמי בנייה ושינויים בשימוש בקרקע עלולים לגרום לנזק מוחשי לבעלי נכסים שכנים, וכי יש להגן עליהם מפני נזק כזה, או לאפשר להם לדרוש פיצוי בגינו. לכן רפורמת הבנייה של זהות כוללת הגדרה חדשה ופשוטה וברורה של הזכות להתנגד לשימוש בקרקע. לשם כך, יוגדרו 3 סוגים של מטרדים הנובעים משימוש בקרקע ועלולים להשפיע על בעלי הקרקעות השכנות. מטרד הנובע משימוש ציבורי. מטרד הנובע מעבודות בנייה בשטח ציבורי, משינוי השימוש בשטח או משימוש של הציבור בשטח או במבנים שעליו. דוגמאות למטרדים כאלה הן הרחבת כביש קיים, סלילת כביש חדש או גידול בעומס התנועה בכביש עקב התפתחות הסביבה. מטרדים כאלה לא יהיו עילה לתבוע פיצוי או הפסקה של עבודות הבנייה מהמדינה או מהרשות המקומית. מי שירכוש מגרש או נכס הגובלים ברצועת קרקע ציבורית יצטרך להביא בחשבון שבעתיד ייתכנו בעבודות פיתוח שישפיעו לטוב או לרע על ערך הנכס שלו. ההנחה היא שאפשרות כזאת תגולם מראש במחיר שהרוכש שילם עבור המגרש או הנכס. מטרד פסיבי מצד שכן. מטרד הנוצר כאשר בנייה במגרש שכן משפיעה לרעה על ההנאה ממשאבי טבע, למשל כאשר היא מסתירה את הנוף או חוסמת את אור השמש. מטרד פסיבי לא יהיה עילה להתנגדות לבנייה. לתפיסתנו, משאבי הטבע אינם הופכים לקניינו של מי שנהנה מהם, ולכן אין לו זכות לדרוש להמשיך ליהנות מהם. מי שיקנה נכס או מגרש יצטרך להביא בחשבון את האפשרות ששכניו יפתחו את נכסיהם כך שהנאתו ממשאבי הטבע תיפגע. מטרד אקטיבי מצד שכן. בשונה ממטרד פסיבי, אשר מונע הנאה, מטרד אקטיבי הוא מטרד הגורם לפגיעה מוחשית בשכנים ובנכסיהם. מטרדים אקטיביים נפוצים הם רעש, ריח רע, עשן ופליטת מזהמים. מטרד אקטיבי יהווה עילה להתנגדות לבנייה ויאפשר לבית המשפט לעצור בנייה, להורות על השבת המצב לקדמותו או לפסוק פיצויים לבעלי הקרקעות השכנות. הנחיות שתפקידן למנוע מטרד אקטיבי או פסיבי יכולות להיות חלק מהתנאים ומהגבלות המפורטים בתר"ם. הזכות להתנגד קיימת ונוסף על הנחיות כאלה ודורשת מבעלי הנכסים והקרקעות השכנים המעוניינים להתנגד להציג מפגע מוחשי ומוגדר היטב הניתן להוכחה ולמדידה כמותית. תפקידי המדינה והרשויות המקומיות בתכנון ובבנייה. בעקבות הרפורמות המוצעות, תפקידיהן של הרשות המקומית ושל המדינה בכל הנוגע לבנייה השתנו והצטמצמו משמעותית.
ההגבלות על הבנייה ייקבעו ברמת השכונה, מה שייתר את מרבית תפקידיה של הרשות המקומית בתכנון הבנייה. האחריות החשובה ביותר שתישאר בידי הרשות המקומית היא האחריות על התשתיות העירוניות, והיא תצטרך להתאימן לצורכיהם המשתנים של התושבים ובעלי העסקים בשטחה. התאמת התשתיות העירוניות למיזמים חדשים. לעתים קרובות מיזמים גדולים ידרשו התאמה של התשתיות העירוניות על מנת לספק את צורכיהם. על הרשות המקומית יהיה לבצע את כל ההתאמות הנדרשות עבור התושבים והעסקים בתחומה. למעשה, התאמת התשתיות לצורכיהם של משלמי הארנונה היא מהתפקידים המעטים שיוותרו לרשויות המקומיות לאחר הרפורמה. עלות ההתאמות הנדרשות תושת על היזם, שכן הוא זה שיפיק מהן תועלת. הדבר יכול להיעשות באמצעות גביית התשלום ישירות או באמצעות קרן סגורה, שיזמים יעבירו אליה כספים בהתאם לעומס שהמיזמים שלהם מוסיפים על התשתית העירונית. כספים שיוקדשו אך ורק למימון שדרוג עתידי של התשתיות כשיהיה בכך צורך. כמובן שרשויות מקומיות בעלות יוזמה שמבינות את התועלת ומשיכת מיזמים שיביאו להגדלת תקבולי הארנונה ויאפשרו את שיפור התשתיות העירוניות, ירצו למשוך אליהן יזמים. התמריץ הטוב ביותר עבור יזם להשקיע בפרויקט ברשות מקומית מסוימת ולא ברשות מקומית אחרת הדומה לה, יהיה תכנון וביצוע יעיל, מהיר וחסכוני של ההתאמות הנדרשות. בכל מקרה, כספים שיגבו מיזמים בשל צורך להתאים תשתית מסוימת יוכלו לשמש רק לתכנון וביצוע ההתאמה הנדרשת ולא למטרות אחרות. בנייה ציבורית ותשתיות חדשות. הרשות המקומית תמשיך לשאת באחריות לתכנון, בנייה ותחזוקה של מבני ציבור ותשתיות בתחומה, כבישים ומדרכות, תאורת רחוב, קווי ביוב ומים, גינון ציבורי וכדומה. תוכניות הבנייה של הרשות המקומית יפורסמו באופן פומבי באינטרנט מתוקף זכות הציבור לדעת. מתוקף תפקידה של הרשות המקומית כאחראית על התשתיות העירוניות, היא תידרש למנוע ממיזמי בנייה לגרום נזק לאותן תשתיות. העירייה תעשה זאת באמצעות בחינת הפרטים המפורסמים באינטרנט לפני קבלת אישור בנייה, ובאמצעות פיקוח על ההתחברות לתשתיות ועל העומסים עליהן. במקרה שהבנייה גורמת או צפויה לגרום נזק לתשתיות, הרשות המקומית תעתור לבית המשפט. הואיל וכמעט כל הנושאים שנידונים כיום בוועדות הבנייה לא ייקבעו עוד על ידי הרשות המקומית, לא יהיה צורך בוועדות אלה. מחלקת ההנדסה העירונית תעסוק כמעט אך ורק בתכנון תשתיות ציבוריות, בהשפעה של פרויקטים חדשים עליהן, ובפיקוח על תהליך בקשת היתר בנייה. בנייה ציבורית ותשתיות בין עירוניות. המדינה תמשיך לשאת באחריות לתכנון, בנייה ותחזוקה של תשתיות ושל מבני ציבור מחוץ לשטח השיפוט של הרשויות המקומיות, כבישים בין עירוניים, שמורת טבע, נמלי תעופה וכדומה. מיסוי, היטלים ואגרות בתחום הנדל"ן. מיסוי המקרקעין והבנייה לא יהיה שונה מהמיסוי בכל יתר ענפי המשק, כפי שמפורט בפרק שינוי שיטת המיסוי בתחילת שער זה. היטל השבחה יבוטל, כי עירייה לא תוכל להשפיע על תוכניות בנייה לאחר ביטול התב"ע. לא יהיה מס שבח, משום שיהיה מס אחיד ושטוח על כל ההכנסות, כפי שמפורט בפרק שינוי שיטת המיסוי. מדינת ישראל תהיה מדינה חופשית ממכס, ולכן לא יהיה מכס על יבוא חומרי בניין, ובכלל זה מלט. אגרות ימשיכו להיגבות על מנת לספק שירותים ציבוריים, כדוגמת רישום מקרקעין, בטאבו. אנו נשאף להפוך את ספקי השירותים הציבוריים האלה למערכות סגורות שימומנו אך ורק מאגרות, מבלי להעביר כספים למדינה ומבלי לקבל מימון מתקציב המדינה. כך אפשר יהיה לוודא שהאגרות משמשות לכיסוי ההוצאות בפועל, ולא למיסוי סמוי באמצעים חלופיים. הפישוט הצפוי במבנה המס וביטול ההיטלים יצמצמו את הצורך בסחירת עורכי דין ומומחים אחרים לחוקי נדל"ן או לתכנוני מס, וכך יסייעו בהורדת מחירי הנדל"ן במישרין ובעקיפין.